אחרי הגשם, כתבה ריקי זקן. אחרי הגשם, השמש יוצאת בתום, לחמם מעט, לומר שלום. אחרי הגשם, השלוליות מלאות, מראש צמרת, נופלות, עוד טיפות קטנה. הכל בחוץ, נקי נוצץ, ושמח כל עץ. קשת בענן יוצאת, עם שבעת צבעיה, וכולם מתבוננים עליה. הקשת המפוארת אוהבת גם את השמש, גם את הגשם. הקשת מרגשת בין העננים, כולם עליה מתבוננים. ושבלולי השדה רנים, אחרי הגשם יוצאים השבלולים, לאט לאט מטיילים. על כל ענף וגזע זוחלים, אחרי הגשם השבלולים צהלים. ביום נחמד כזה, נשיר שיר נהדר, ונחכה למחר, שיביא עוד מטר. עולם שמח, כתבה ריקי זקן. יש בחוץ עולם שמח, אלון וברוש, מעליהם עורב צורח. ויונה אל החלון ניגשת, גור גור גור, הומה, יש בחוץ עולם של מנגינה. בסתיו עלים מקשקשים, שרים את שיר אריש רושים. וסנאים רצים במלוא המרץ, נופלים מגוזים מראש צמרת. ובחורף טיפטף בא הגשם,
מתמלאת שלולית הידד, גשם מתופף לו על הגג. טיף טוף, טיף טיף, עליז, הידד לגשם ששר ומתיז. העולם בחוץ שמח, מעלה חיוך, זורח. כמו שמש באביב, וגלים מתנפצים, ושחפים עפים קופצים. בעלי כנף יוצאים מפרח אל פרח, בין קוץ לדרדר, העולם בחוץ מאושר. חברים לובשים ארוך, חברים לובשים קצר, והעולם בחוץ לכולם שר. במזג אוויר חמים, במזג אוויר קר, העולם בחוץ שמח ומאושר. יש לגשם ריח טוב, כתבה ריקי זקן. גשם מטפטף ברחוב, יש לגשם ריח טוב. נחליאלי שמח, מקפץ, ושמח כל פרח וכל עץ. גשם מטפטף לו משמיים, מנגן את שיר המים. פרדס רחוק מכאן וקרוב ליד אגן. חילי חילזון קורא, הידד לגשם היורד. בשדה בין שלוליות, חילי חילזון יצא לרקד. שמח ברחוב, יש לגשם ריח טוב. וגם אני אצא לי לומר שלום לנחליאלי ולחילי.
אריח את הגשם ברחוב, כי יש לגשם ריח טוב. הציפור הנודדת, כתבה ריקי זקן. התעוררה ציפור שיר לבוקר סתווי, מתחה כנף, חיכה חיוך לבבי. השמש יצאה ללטף כל ראש, סנאים מציץ מתוך הברוש. היום אין דוד למרחקים, אקדים רעם וברקים. אצטרף ללהקת הציפורים הנודדות, נזמר עד שנגיע לארצות החמות. כי הבוקר סתווי, עננים מתפזרים, והשמש מתאמצת לראות כשהעננים מסתירים. וכשבא ענן אפור, את האופק לא רואים. לא אוכל לשיר, אם מתקרר, מה קורי? אני אפה מבוקר סתווי, המבשר בואו של קור. וחכו לי, כי באביב אחזור. שבלולי שמח, כתבה ריקי זקן. עננים לבנים בשמיים מצטופפים, כאשר הם יתנגשו יתחילו טפטופים. ושבלולי קט שמח, מחכה את הגשם בביתו לירח. מקרצף, מנקה, ולגשם מחכה. שבלולי קט אל השדה יוצא, את השביל לאט ובכבדות חוצה. אך היה הגשם, את הגשם לא מוצא. אל העננים קורא, הקשיבו, מים משמיים, אביו. כי שבלו לי קט, כאן מתייבש, את הגשם מבקש. והעננים צפים, בשמיים מצטופפים, והנה באו
טפטופים. שבלו לי קט שמח את הגשם בביתו לארח.